אל שלושת הענקים מצטרף גם זוהר עזרא, זמר צעיר שמשתלב בטבעיות בתוך הרפרטואר המוכר. איך החייל שלי? אני לומד המון, בבית ספר למוזיקה, רציני מאוד, זכות גדולה. למה כולם שותקים? זוהר, קודם כל הוא בא אליי הביתה, הוא רצה ללמוד שירה. כשהוא נכנס, אמרתי, מה עושה פה אשכנזי? הוא נראה לי כמו אשכנזי. מה יש לו איתי? כשהוא פתר את הפה, אני הייתי, האמת, הייתי באלם. וכשזוהר עזרא פתח את הפה, גם אנחנו נשארנו באלם. הוא שר, אהוב עשה עם השפתיים, והסלון שלה התמלא בתחושה שקשה מאוד להעביר בטלוויזיה. אני מנסה להתחבר לטקסט דרך אהובה, וככה זה יוצא ממני.